שלום, ותודה שהצטרפת לסרטון השלישי בסדרת המתנה, איך להקים עסק מצליח בתחום הציפורניים. אם עדיין לא צפית בסרטון הראשון והשני בסדרה, אני מציעה לך לעצור את הסרטון הזה ולחזור לראות את הסרטונים הראשונים בסדרה. בסרטון הזה אני אלמד אותך את כל סודות הלק ג'ל, איך להכין נכון את הציפורן, איך למרוח נכון את הג'ל, ואתן לך טיפים שהג'ל יחזיק לאורך זמן ולא יתקלף. אז את מוכנה? הנה מתחילים. שלב ראשון, חשוב מאוד לנקות טוב טוב את משטח הציפורן הטבעית מהשומניות. להרחיק טוב את האור, את הקוטיקולה. ניתן לעשות מניקור עם מים או מניקור יבש, למרוח מרכך אור ולשייף עם ראש כדורי קטן במכונה, או לחתוך עם קטר. שלב שני, לשים בונדר בתנועות סיבוביות, ממש כמו עיסוי קל על הציפורן. שלב שלישי, למרוח בייס ג'ל בשכבה דקה, לשים לב לא להגיע לאור ולא לשכוח לסגור בקצה החופשי. ניתן לשים 2 שכבות בייס לחיזוק. כמו כן, כל שכבה יש לייבש במנורה 30 עד 60 שניות ב-LED ו2 דקות ב-UV. שלב רביעי, למרוח 2 עד 3 שכבות ג'ל צבע, מה שהלקוחה בוחרת. לא לשכוח לא להגיע לאור ולסגור בקצה החופשי. כמו כן, ייבוש 30 עד 60 שניות במנורת LED ו2 דקות ב-UV. לאחר מכן, למרוח טופ ג'ל בשכבה דקה, לא לשכוח לא להגיע לאור ולסגור בקצה החופשי. אם מרחנו ג'ל צבע שהוא בהיר, מומלץ לשים 2 שכבות טופ. כל שכבת טופ יש לייבש כפול זמן במנורה, 2 דקות ב-LED ו4 דקות ב-UV. לאחר שיצא מהמנורה, יש להמתין לפחות דקה שהג'ל יתקרר, ורק אחר כך לנטרל עם פט גזה ומנטרל או אלכוהול. הדבר הזה ישמור על הברק של הציפורן לאורך זמן, אל תפספסי את זה. לאם הלקוחה רוצה קישוט, זה הזמן לעשות. תלוי איזה קישוט עושים, יש קישוטים שמצריכים עוד שכבה של טופ ג'ל. לאחר מכן, פנקי את הלקוחה בשמן הזנה לאור, ממש כמו עיסוי קל, ואל תשכחי לצלם. חשוב מאוד. אז זהו, זה הסרטון האחרון בסדרה. מאוד נהניתי להיות איתך ואני מקווה שגם את נהנית. בהמשך אשלח לך עוד טיפים לעסק מצליח וטכניקות עבודה מתקדמות. כדאי לך להמשיך לעקוב אחריי. האם אהבת את הסרטון שלי? אשמח לתגובה כאן מתחת לסרטון. את יכולה לשתף אותו עם החברים שלך ברשתות החברתיות, ואת מוזמנת להיכנס לדף הפייסבוק שלי, ציפורניים אסתר המלכה. ביי!